אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כהן עלינו, מעשה ידינו כהן, ולהצלחת הילדה ולרפואתה של יעל בת הילה, בכלל כל חולי עמך בית ישראל. ובכן רבותיי, שמח אני לבוא לכאן, למושב בן זכאי, מקום שמרבים בו תורה, האחים הקדושים, רבי אפרים, רבי אברהם, שקדוש ברוך הוא יזכה אותם, להמשיך לזכות את הרבים לאלפים ולרבבות, ויהיה בסימן טוב ובמזל טוב לרגל החתונה הקרובה של ידידנו היקר רבי אפרים, יחד עם הגאון מקים עולה של תורה בדרום ובכל הארץ, הרב החידה, הברג'ל, שקדוש ברוך הוא יזכה בעזרת שם את הזוג הזה, שיעלה זיווגם יפה יפה. ובכן, אם ירצה השם, רבותיי, אנחנו היום נשתדל לעסוק לבאר את הסוד של מצוות מחצית השקל. מה הסוד הזה של מצוות מחצית השקל? הלא עתה אנחנו מתחילים, אם ירצה השם, לקרוא את ארבע פרשיות. פרשה ראשונה נקרא בפרשת שקלים, פרשה שנייה אנחנו נקרא בפרשת זכור, פרשה שלישית אנחנו נקרא בפרשת פרה, והפרשה הרביעית נקרא בפרשת החודש. בארבע הפרשיות האלה כותב הגאון המקובל רבנו ששון מרדכי שנדוך, בעל ספר דבר ביתו, בן דורו של מרן החידה עליו השלום. והוא היה ענק שבענקים מגדולי חכמי בבל לפני כ-300 שנה, והיה עצום ורב, ויש עליו מעשיות ומופתים מכאן ועד הודעה חדשה, אבל אי אפשר להיפטר בלא כלום לפני שנזכיר מתורתו, ובעזרת שם בשיעור הזה אנחנו נתעסק הרבה בתורתו של הרב דבר ביתו. והוא עליו השלום כותב שכל הארבע הפרשיות האלה, מהרגע שאנחנו קוראים השבת קודש פרשת שקלים, השתדל האדם להתרכז בבית הכנסת, לשמוע את הקריאה כמו שצריך. ואם יכול לעלות לתורה בפרשת שקלים, הנה מה טוב ומה נעים גם יחד. אף על פי ששקלים זה לא מדאורייתא, אלא זכור זה מדאורייתא, פרה שנוי במחלוקת אם זה מהתורה או מדרבנן. אבל פרשת שקלים לא מהתורה, אף על פי כן, מהרגע, כותב הרב ששון מרדכי, שמהרגע שעולים לתורה וקוראים בציבור את פרשת שקלים, מאותו הזמן, המזל של עם ישראל צומח ועולה מעלה מעלה, והיית רק למעלה. לא סתם אנחנו אומרים שמקדימים את פרשת שקלים ישר לפני מה שמתחילים עכשיו את כל הסוד של פורים, לפני פורים, לפני זכור, לפני מחיית עמלק, כבר מתחילים את השקלים. תקף אנחנו נראה כמה טעמים לדבר, אבל כותב הדבר בעיתו שמוכרח העניין לקרוא פרשת שקלים לפני פרשת זכור. שקלים וזכור חייבים להיות לפני פורים, ופרה והחודש חייבים להיות אחרי פורים. והמזל של עם ישראל עולה וצומח לאט לאט, מעט מעט, מהשבת קודש הקרובה, שהיא שבת מברכין של חודש אדר. כבר עכשיו אין מחלוקת, האם שנכנס אדר מרבים בשמחה, האם מאדר ראשון או מאדר שני. לכולי עלמא, כבר עכשיו אנחנו שבת מברכין של חודש אדר ב'. וכותב הגאון רבי יוסף חיים בספרו דרת אליהו בפרשת משפטים, שמהרגע שאנחנו מברכים את החודש בבית הכנסת ואומרים שעשה ניסים לאבותינו, מאותו העת שאמרנו אדר, מאותו הזמן כבר מרבים בשמחה. אז או לכולי עלמא כבר מאדר ב' ודאי מרבים בשמחה, או משבת מברכין, ויש מי שאומר משעת המולד, מהרגע שנהיה המולד של החודש. אבל בנוסף לכל השיטות האלה, מצאתי בספר דבר ועיתו שהוא כותב שמהעת שאנחנו קראנו בבית הכנסת, בציבור, את פרשת שקלים, המזל של עם ישראל עולה למעלה. תכף נסביר למה בעזרת השם, למה זה ככה. מי היה עליו השלום הרב הקדוש הזה? מסופר עליו שהיה בגיל 18, הרב ששון מרדכי, היה מקובל עצום. כשהיה בגיל 18, יצא לקבר של עד רבי יהושע הכהן גדול. והנה הוא עומד שמה ליד יהושע הכהן גדול, פתאום מגיע לשמה חכם מקובל גדול מירושלים, לפני כ-300 שנה. הם היה להם, למדו מסכת יומה, כשהגיעו לסוגיה של סדר עבודת כהן הגדול ביום הכיפורים, בישיבה בירושלים העתיקה, הם הסתפקו איך היה בדיוק משהו בסדר העבודה. לא מפורש בתלמוד, לא מפורש בירושלמי, לא כל הפרטים כתובים, והיה להם ספק בדיוק באיזה צורה, היה איזה פרט מסדר העבודה.
אז אמרו החכמים, מה נעשה? נשאל את יהושע, כהן גדול, שהוא קבור בבגדד, הוא קבור בעיראק. מי ייסע אליו? אמר אחד החכמים, אני ייסע. היום אני ייסע, היום אני אחזור. איך ביום אחד ייסע ויחזור? על ידי שם. אמר שם המפורש, אמר שם קדוש, וטס. בן רוחאים ויטל מסביר בדיוק איזה שם קדוש מכוונים, שברגע אחד אתה נמצא במושב בן זכאי, וברגע אחד אתה נמצא בירושלים. אז הוא עשה את השם הקדוש והגיע מירושלים עד עיראק. והנה, פתאום הוא רואה שם את הרב ששון מרדכי, והוא בחור בן 18. והוא מקובל עצום. אומר לו אותו המקובל, אמר לו, תגיד לי, אתה קוראים לך ששון? אמר לו, כן, איך אתה יודע? אמר לו, אל תשאל הרבה. בוא איתי, תראה לי בדיוק איפה הקבר של יהושע הכהן גדול. אמר לו, אני בא איתך. הגיע לשם, לפני שנכנסו לאולם, יש אולם גדול ויש אולם פנימי. לפני שנכנסים לשם, אומר לו, תראה, אני באתי מירושלים, ואני עכשיו הולך להתגלות אליי, לצאת מהקבר יהושע הכהן גדול. דע לך, אין לך רשות לצאת מהמקום איפה שאתה נמצא. אתה רק תחכה לתשמור עליי, שאני לא אפרחה, תשמע שלי לא תפרח, מרוב הקדושה של יהושע הכהן גדול. לכן אני מביא אותך איתי. אבל אני אשמר לך, לא תסתכל, לא תראה שמה. אמר לו, בסדר. הרב ששון מרדכי מספר, ואני בגיל 18 נכנס לאולם, ופתאום אני שומע כאלה שירים, כאלה רוחות באוויר. בקיצור, הרגשה עילאית, הרגשה רוחנית, שמלאכי השרת עכשיו מסובבים את הצדיק, מוציאים אותו מקברו, לכבוד מי? לכבוד אותו החכם שהגיע מירושלים, שהוא מקובל גדול. בסדר. אחרי כמה דקות, הוא לא התגבר, היה מוכרח. אמר, אני מוכרח לראות מה הולך שם. יצא, רץ לבפנים, לנשק את הידיים של יהושע הכהן גדול. מהאולם הגדול, נכנס לאולם הקטן. איך שראה את יהושע הכהן גדול? ראה עמוד של אש, מיד נבהל, נפל והתעלף. התעלף. לבינתיים, הרב שבא חכם ירושלים, סיים עם הרב, עם רבי יהושע הכהן גדול את כל הסוגיה, ראה את הבחור על ידו, ישר שפך עליו מים. אמר לו, הזהרתי אותך, לא להסתכל. אמר לו, מה אני אעשה? כבוד הרב, יצר הסקרנות. אני לא אכלתי, רציתי לראות את הקדושה. אמר לו, תראה, היות ואתה שמור מחטא, בזכות שראית את המראות אלוקים שראית, מהיום, כל דבר בעולם שאתה תרצה בתורה או בחוכמה, שום דבר לא יסור ממך. הקדוש ברוך הוא השרה עליו, וכך מספר הרב ששון מרדכי, שמאותו היום שזכה לראות את יהושע הכהן גדול, מאותו הזמן שום סתרה אחרה לא אכלה עליו. והיה מתקדש, קדוש עצמו בסילודי, והוא השאיר לנו יבול גדול של תורה. אמנם רוב התורה שלו חלק נאבדה וחלק נשרפה, השם ישמור, אבל מה מעט שיש לנו ממנו, יש לנו כמה ספרים, וכולם דברים נכוחים, דברי מוסר, דברי יראת שמיים, והוא כותב בספר שלו, בספר דבר בעיתו על פרשת שקלים, הוא העריך כמה וכמה דפים לבאר מה הסוד של מצוות מחצית השקל, לבאר את כל הפסוקים כאן, שאנחנו נקרא אם ירצה השם בשבת קודש הקרובה בספר תורה השני. והוא אומר שהסוד הזה של מצוות מחצית השקל, הסוד הזה שאנחנו מביאים אותו עכשיו, למה? כי הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף י"ג עמוד ב', דומה לזה גם בירושלמי. הגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם עכשיו תבואו ותשקלו מצוות מחצית השקל, כדי שיקדימו השקלים שלכם לשקלים של המן הרשע ששקל 10,000 כיכר כסף. ככה כתוב במגילת אסתר בפרק ג', כך הביאה הגמרא בדף ט"ז עמוד א', במסכת מגילה. כלומר, מצוות מחצית השקל שאנחנו נותנים, זה מכניע את כוח המן עמלק. עמלק, המן, הם מזרעו של עשיו. אז הוא אומר דבר יפה. אומר, כשנולד עשיו בפרשת תולדות, מה כתוב עליו? כולו כאדרת שיער. אומר הרב, בוא ניקח, מה היה הכוח הרי של עשיו? בפרשת וישלח אנחנו קוראים 400 איש עמו, כלומר יש לו 400 גונדד עשיו הולכים איתו. כך אדרת, תוציא ממנה את האות תו, שזה 400 של עשיו, מה נשאר?
חודש אדר. אומר הרב דבר בעיתו, לכן משנכנס אדר, מרבים בשמחה, למה? היות ועכשיו השקלים שאנחנו נקרא בעזרת השם ונשלם מהפרים שפתנו, השקלים שאנחנו קוראים עכשיו בפרשת שקלים בשבת קודש, על ידי זה, וגם על ידי מצוות מחצית השקל שאנחנו ניתן בימים האלה, מתחילת ראש חודש אדר כבר אפשר לתת אותם, או למי שנוהג לתת אותם ביום תענית אסתר, אחר מנחה, לפני מגילת אסתר, או יש כאלה נוהגים לתת את זה בפורים עצמו, כל אחד ואחד לפי מה שהוא נוהג, לפי עניינו, והטוב ביותר לתת אותו, בתענית אסתר, אחר המנחה. אחר המנחה, בתענית אסתר, זה הזמן הכי טוב על פי הקבלה, לתת את הזכר למחצית השקל. אומר הרב דבר בעיתו, כשאנחנו קוראים את פרשת שקלים, כאשר אנחנו נותנים את מצוות מחצית השקל, על ידי השקלים האלה, שהם קודמים עדיין למחיית עמלק, זה חלק ממחיית עמלק, זה בעצם מה שגורם להכניע את השר של עשיו, את השר של עמלק, את השר של המן, שכל זה אותו זרע, כולו כעדרת שיער, כשיוצא התא ו-400 כוחות של עשיו, מה נשאר? אדר. וזה הטעם, וזה הסוד, למה משנכנס אדר מרבים בשמחה. לכן חייבים מיד, לפני שאנחנו מתחילים את פרשת, את חודש אדר, כל שנה לעולם תמיד נקרא לפני השבת של חודש אדר, תמיד נקרא את פרשת שקלים. למה? על ידי השקלים האלה, אנחנו מכניעים את הסתרה אחרה. שמתומה רק את הסמכמם? רק 400 גונדן די עשב? לא. אלא גם את למד יוד, למד יוד טף, גם את הפלונית. הראיה, אומר הדבר בעיתו, בוא נעשה חשבון. למד יוד, למד יוד טף, כמה הגימטריה שלה? 480. שקלים כמה הגימטריה? שקלים, גימטריה, 280. שין וקוף ביחד יעלה לך 400. למד יוד מם, 80. אומר, על ידי שאנחנו קוראים את פרשת שקלים בציבור, מכניעים גם כן את הכוח הזה של פלונית. והוא כותב שלפני שקוראים בתורה בפרשת שקלים, ייזהר הבעל הקורא בתורה, וטוב מאוד שאנחנו עכשיו מזכירים את זה, לפני שנקרא בתורה. הוא אומר, ישתדל האדם לכוון ולהתפלל לקדוש ברוך הוא ולומר, בנוסח, כך הוא כותב, יאמר לפני קריאת התורה של פרשת שקלים, גם כף החיים כתב לנו תפילה לשם יחוד לומר לפני פרשת שקלים. יהי רצון מלפניך שיהיה עולה לי כאילו הבאתי מחצית השקל לתרומת המזבח. ואז הוא מוסיף, זה כל התפילה שהוא אומר, כולה שורה אחת. יהי רצון מלפניך שיהיה עולה לי כאילו הבאתי מחצית השקל לתרומת המזבח. הלא ונשלמה פרים שפתנו, אומרת הגמרא במנחות דף קוף יהודה עמוד א', אז על ידי הקריאה שאנחנו קוראים בתורה בפרשת שקלים, על ידי זה בעצם אנחנו מעוררים את אותה תרומה שעם ישראל נתן בימי משה רבנו, ראיה מאמנה, זה התרומה הזו, על ידי שאנחנו קוראים בתורה בפרשת שקלים, מעוררים את הזכות הזו, וככה על ידי זה מכניעים את הגונדה דעשיו של כולו כאדרת שיער, מכניעים את התו, נשאר אדר, ברגע שנפל התו, נהיה אדר, משנכנס אדר, מרבים בשמחה, כלשון הגמרא בתענית, בדף חפתת עמוד א'. זה נקודה אחת ראשונה, מה שהוא אומר פה. בגמרא, במסכת מנחות, בדף כפתת עמוד א', למטה, גם בזוהר הקדוש בפרשת תרומה, בדף קוף נון זין עמוד ב', קוף נון ח', קוף נון ת', זוהר כתיסה, דף קוף פי זין עמוד ב', רבותינו אומרים, וגם במדרש תנחומה פרשת שמיני, בסימן ח', גם במדרש תנחומה פרשת בעלותיך, רבותינו אומרים בכל המקורות האלה, שבשלושה דברים התקשה משה רבנו עליו השלום. האחד, בעשיית המנורה. שתיים, גם כן בעניין של קידוש החודש. שלוש, בשרצים. אומרת הגמרא במנחות כפתת, ויש אומרים, אף בהלכות שחיטה, אף במצוות השחיטה, גם בה הוא התקשה. אומר הירושלמי, במסכת שקלים, פרק א' הלכת ד', דף ו' עמוד א', אומר הירושלמי, תניא רבי מאיר אומר, היות והתקשה משה רבנו, מה הוא עשה הקדוש ברוך הוא? הראה לו כמין מטבע של אש, הוציא אותה מתחת כיסא הכבוד והראה לו, אמר לו, זה איתנו. איך הראה לו את זה? אומר המדרש בפרקי דרב ליעזר, פרק ממחת. אומר המדרש שמה, כביכול הקדוש ברוך הוא, הרי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. כל מה שאנחנו אומרים זה אך ורק לסבר את האוזן. נטית ימינך. מה זה נטית ימינך? תבלה אמו הארץ. הקדוש ברוך הוא כביכול הרים את יד ימינו. כמו שאומר הרמב״ם בלכות יסודי התורה,
שכל הדברים האלה זה אך ורק לסבר לנו את האוזן, גם בספר החינוך, הוא חוזר על זה בכמה וכמה מקומות, בספרו הקדוש, ספר החינוך, להחדיר לנו, שכל מה שאנחנו מדברים, עיניים, עיני השם, זה רק בחינות, בחינות לסבר לנו את האוזן. אומר המדרש בפרקי דרבי אליעזר, וכך הביאו גם כן בעלי התוספות באדר זקנים, בתחילת פרשת כי תישא, שזה תחילת פרשת שקלים, שהחמש אצבעות של יד ימין של הקדוש ברוך הוא, הם שימשו בעצם כל אחד ואחד לשם דבר מסוים. בי אפרים, יש פה פרקי דרבי אליעזר? כן? אז המדרש שם כותב שבאצבע עזרת, שהיא האצבע הקטנה, בה הראה הקדוש ברוך הוא לנוח והראה לו איך עושים את התיבה. זה הראה הקדוש ברוך הוא באצבע עזרת. אומר המדרש, כל אצבע ואצבע היא שימשה לדבר מסוים, זה לא סתם הראה הקדוש ברוך הוא. אז זה האצבע הקטנה שנאמר, וזה אשר תעשה אותה. האצבע השנייה, שהיא בעצם האצבע נקראת קמיצה, בה הראה הקדוש ברוך הוא, את האותות והמופתים במצרים. איתה הקדוש ברוך הוא יקרא 10 מכות באצבע עזרת. האצבע, לכן תראו, יש מהיהודי טריפולי, יהודי לוב, ויש מיהודי טוניס, ועוד, שהם נוהגים בליל פסח, בליל הסדר, כשזורקים מהים, מהאצבע, ואומרים, דם, צפרדע, כינים, ערוב, וכולם צועקים, שמסצילנו, השם. אבל תראה, כשעושים את זה, יש נוהגים לשפוך את זה מהכוס עצמו, לתוך קערה, נכון? יש נוהגים לעזות באצבע. באיזה אצבע? יש הרבה נוהגים לעשות את זה באצבע עזרת. אתה יודע למה באצבע עזרת? באצבע הקמיצה. אתה יודע למה הם נוהגים לעשות את זה בעצם הקמיצה? לפי הפרקד רבי אליעזר הזה. שפרקד רבי אליעזר אומר, הנה הוא הביא לנו, בפרק ממחת, אומר שבאצבע הזאת הקדוש ברוך הוא בא והראה להם את, את המכות. בא הקדוש ברוך הוא והקע אותם בזה. אומר המדרש, הנה. אומר המדרש, תראה איזה יופי. רבי ישמעאל אומר, חמש אצבעות של ימינו של הקדוש ברוך הוא, כולן יסוד גאולות הן. אצבע קטנה, בהרה נוח, מה לעשות בטבע. שנאמר, וזה אשר תעשה אותה. אצבע השנייה לקטנה, בהיקה את המצרים, שנאמר, אצבע אלוהים היא. אצבע השלישית, בה כתב את הלוחות, שנאמר, לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים. בא הקדוש ברוך הוא הראה את הלוחות, לכן תראו, גם כן, כשאנחנו מראים בספר התורה, ואדם אומר, וזאת התורה אשר שם משה, תראו בלכות קריאת התורה, יש כמה וכמה שיטות במה מראים. יש מי שאומר, קח את התלית, תעשה בתלית. יש מי שאומר, תעשה בזרת. יש מי שאומר, תעשה דווקא באצבע האמצעית. למה דווקא באצבע האמצעית שהיא נקראת אמה? למה באמה? היות והלוחות. הקדוש ברוך הוא הראה למשה לעשות את הלוחות, דווקא באצבע השלישית. אצבע רביעית, שהיא שנייה לבוהן, שהיא נקראת בעצם, לה אנחנו קוראים בשם אצבע, בה הראה הקדוש ברוך הוא למשה את פסוד מחצית השקל. בה הראה הקדוש ברוך הוא למשה מה ייתנו ישראל בפדיון נפשם. שנאמר, זה ייתנו. והאצבע החמישית, הבוהן, וכל היד, עתיד הקדוש ברוך הוא להשמיד לבני עשיו, שהם צריכים לבני ישראל, ועתיד בורא עולם להראות זרוע עוזו ותפארתו לכל בני עולם, וכן להשמיד את בני ישמעאל שהם אויביו, שנאמר, תרום ידך על צריך וכל אויביך יקרתו. יפה מאוד הפרק דרבי אליעזר הזה. שהמדרש פה כותב לענייננו, שהקושי שהתקשה משה רבנו בסוד הזה של מצוות מחצית השקל, עד שהראה אותו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, זה ייתנו, באיזה אצבע הראה לו אותו הקדוש ברוך הוא? באצבע הסמוכה לבוהן. יש גרסה אחרת בתוספות על התורה, כמו שעיר הרדל שם במקום בפרקי דרבי אליעזר, פרק למדחת, פרק ממחת. אבל בגרסה שלנו דווקא היה באצבע הזאתי. זה ייתנו. באצבע שהיא נקראת אצבע, היא סמוכה לבוהן, בה הראה הקדוש ברוך הוא. אז הסוד הזה, בא רבי שמעון בר יוחאי, בזמן שהתגלה אליו משה רבנו, הוא ראה מאמנה, כך אומר הזוהר הקדוש, בפרשת כי תישא בדף קוף פייזיין עמוד ב' ואמר לו ראיה מאמנה מה הסוד הזה של מחצית השקל
למה צריך לתת מחצית? למה לא תיתן שלם? למה לא תיתן רבע? למה דווקא מגיל 20 במעלה, מבין 20? הרמב״ם פוסק בהלכות שקלים פרק א' הלכה א', שהמצווה זו של מצוות נתינת השקלים לבית המקדש, כל עם ישראל היו חייבים בו, ואפילו אני, שאין לו מה לאכול, צריך למכור את כסותו. חידוש גדול. אנחנו יודעים איפה צריך למכור את כסותו? בנר חנוכה. מי שאין לו נר חנוכה, צריך למכור את כסותו. מי שאין לו 4 כוסות של יין, צריך למכור את כסותו. כן? פה הרמב״ם מחדש שאפילו למצוות שקלים, תראו מה זה. מצוות עשה מן התורה, ליתן כל איש מישראל מחצית השקל בכל שנה ושנה. אפילו אני המתפרנס מן הצדקה, שכל מה שהוא אוכל כל השנה, זה אך ורק מתפרנס מהצדקה, חייב לתת את מצוות השקלים. ושואל מאחרים, או מוכר כסות שעל כתפו, תמכור את הבגד שלך, למה? בשביל לתת מחצית השקל. שנאמר, העשיר לו ירבה, והדל לו ימעיט, ואינו נותנו בפעמים רבות היום מעט ולמחר מעט. לא תגיד, כל פעם תיתן חלק מהמחצית השקל. היום תיתן 20 אגורות, מחר תיתן עוד 20 אגורות. תגיד לו, זה בתשלומים. אין. כשהיית בא וצריך לתת את זה לבית המקדש, לתרומה, את השקלים, היית צריך לתת את, את המחצית השקל כולו בבת אחת. למה? זה לא כבודו של מקום שאתה תיתן כל פעם קצת, קצת, קצת. ולכן, שאל משה רבנו את ראי המאמנה ואמר לו, מה הסוד הזה של מחצית השקל? מה הסוד של זה? והזוהר הקדוש אומר שעוד לפני שראי המאמנה משיב לו את התשובה, רבי שמעון ברוך הוא אומר לו, אני רוצה לתת את התשובה. ובאמת, רבי שמעון ברוך הוא מגלה שם את הסוד, על פי הקבלה, על פי הסוד, 6 קצוות בתפארת, 6 קצוות במלכות, זה י"ב קצוות ביחד, זה כנגד ההין, ההין זה 12 לוג, חצי מזה זה 6 קצוות של התפארת, זה כנגד מחצית השקל, עושה פלפול על פי סודם של דברים. אז המקובלים יעיינו בזוהר הקדוש בפרשת תרומה, קוף פיזיין עמוד ב', יראו מה הטעם על פי הסוד. אנחנו אבל פשטנים. רוצים להבין מה הסוד של מצוות מחצית השקל בדרך הפשט. ולמה דווקא נותנים את זה עכשיו? דווקא קוראים את פרשת שקלים מיד עכשיו. אז נראה בסייעת הדשמיה כמה וכמה טעמים מחודשים שהם שופכים לנו אור על כל הסוד הזה של מצוות השקלים. אז נקדים את דברי הגמרא בבבא בתרא בדף י' שהגמרא אומרת שם, אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא במה תרום קרנם של ישראל? אמר להם בקיטיסה. מה פירוש בקיטיסה? מה זה בקיטיסה? האדם חושב שכשהוא נותן צדקה למישהו, אתה לוקח עכשיו יום שלם, מקדיש פרנס היום בבית המדרש. פרנס היום בבית המדרש. בא לתלמיד חכם, קונה לו דברים לכבוד שבת. וכן על זה הדרך. כל מעשה צדקה, כל מעשה נתינה שאדם נותן, זה ייתנו, מה עובר לאדם בתוך הלב, בתוך המוח? או, יופי, הנה נתתי לו, הוא זקוק, אני מרחם עליו, אני נותן לו. אבל רבותינו אומרים, יותר ממה שאתה עושה עם העני, העני עושה איתך. תראו גם בגמרא בפרק ראשון של בבא בתרא, גם במדרש רבה בפרשת בהר, גם ברות, ברות כתוב, מדרש כותב, אמר לה, תזכור את החסד הראשון. מה זה החסד הראשון? איזה חסד? המדרש כותב, יותר ממה שבועז אומר לרות, יותר, רות אומרת לו, יותר ממה שאתה עושה איתי, אני עושה איתך. ככה רבותינו לומדים שמה. העניין הוא שכשאדם הוא נותן, לא סתם בנתנו זה נקרא משני הצדדים. הפוך, כשאני נותן, אדרבה, בעצם אני מקבל חיים. ספר לכם סיפור שהתפרסם מקרוב, היה השנה בצפת חודש חשוון האחרון. חודש חשוון האחרון, תלמיד חכם, בשם רבי שמואל לוי, מצפת. והוא, סבתא שלו מחזיקה אותו כל חודש, מלבד מה שהוא מקבל בכולל וזה, זה לא מספיק, מחזיקה אותו 3,000 שקל. בריאה לחלוטין. מתקשרת בחשוון האחרון, יום שישי, מתקשרת לבן שלה, אומרת לו, תראה, היא ב-90 ו... אומרת לו, תראה, אני לא כל כך יכולה כבר, נראה לי לתת, לא שחסר לה משהו, תראה, עכשיו קורונה, מה קורונה, אני לא יודעת, מה פה, מה שם.
תגיד לשמואל שאני אוהבת אותו, אבל אני מהשבוע כבר לא יכולה להמשיך לתת לו כל חודש 3,000 שקל נוספים. אמר לה, אמא, תודה רבה על כל השנים שאת נתת, הכל בסדר, תודה רבה. באותו יום, רבותיי, אותו יום לא עליכם, היא קיבלה אירוע מוחי, שטף דם במוח, אותו יום, ערב שבת, הלכה לעולם שכולו טוב. כולם אמרו, 20 שנה היא מחזיקה את הנכד של התלמיד חכם, אמרו, בטח, היא מחזיקה אותו, אבל לא הבינו שהוא מחזיק אותה, התורה שהוא לומד בכסף שאתה נותן לו, ביישוב הבא, שהוא יכול ללמוד תורה, ואין לו את הצער הזה של הדקדוקי עניות. הגמרא אומרת שדקדוקי עניות זה צער נורא. הגמרא אומרת בעירובין מ"א עמוד ב' ששלושה שלא רואים פני גינם. הגמרא אומרת אחד מהם היא שיש לו דקדוקי עניות. הצער הזה של העניות, אין לך יישוב דעת ללמוד תורה. רגע, אז איפה אני אקנה את החלב? מפה, משם? וכן על זה הדרך. הדקדוקי עניות האלה לא נותנים לאדם להתקדם מעבודת השם. אז זה המדרש כותב. מדרש מספר במדרש תנחומה בפרשת משפטים ד' המדרש אומר שזה מה שהיה אצל נבוכדנצר. בספר דניאל, פרק ד' מסופר, שנבוכדנצר הלך לישון, והנה בחלום פתאום רואה אילן גדול מאוד, שהאילן כל כך הוא רחב עד שהוא מגיע עד למעלה. פתאום הוא רואה את מלאך השם שמגיע בחלום ואומר, האילן הזה יתייבש, הפירות שלו ייפלו, הענפים שלו יקצצו, העלים שלו ינבלו. בקיצור, פחד, אמר, מי זה האילן? מה זה הפירות? מה רומז העלים? ישר למי קרא? קרא לדניאל. הוא נקרא בלשון ספר דניאל, קרא לו בלשצר. אמר לו, לא בלשצר, אלא בלשצר, עם ת'. קרא לו, תבוא ותסביר לי את החלום. דניאל חשש. אמר, מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו? אמר, אם אני אגיד לו באמת מה הפתרון של החלום, ברגע שהוא סיפר לו את החלום, מבין ישר את הפתרון. מה הפתרון היה? הפתרון הוא שעתיד לבוא עליו כזאת שואה בגלל הצער שהוא צייר את עם ישראל, הפשיט אותם ערומים, עשה אותם, כמו שאומר המדרש בפסיקתא, וגם במדרש רבייך ועוד, כל כך זלזל בכבודם של מלכי יהודה. אמר, הריב את בית המקדש? מה מגיע לו? מגיע לו, אומר המדרש, 7 שנים להיות כמו בהמה. לאכול כמו השור את ירק השדה, את עשב השדה, זה מה שהוא צריך להיות. באמת ככה הוא נהיה, כך כתוב במדרש תנחומה, פרשת וערה. והנה, פחד דניאל, אם הוא יספר לו את הדבר הזה, החליט שהוא אומר לו, אך ורק בלשון עקיפה. אמר לו, תשמע, אני קורא פה את החלום, אני יודע מה הפתרון, אבל איך נאמר אותו? אמר לו, אל תפחד, לא תחף, לא תפחד. תגיד לי בדיוק מה הפתרון, לא אעשה לך דבר. כשאמר לו את הפתרון, מיד אמר לו גם כן, יש לי גם כן רעיון בשבילך איך להינצל מהצרה הזו. אמר לו, מה הרעיון? אמר לו, וחתאך בצדקה פירוק. וחתאך בצדקה פירוק. אמר לו, החטאים שלך יכולים להיפדות בצדקה, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. הגמרא בבבא בתרא בדף ד' עמוד א' אומרת שבאמת דניאל נענש על זה שהוא גילה לנבוכדנצר את הדבר הזה. אבל במדרש תנחומא כתוב שמה באמת הסיבה שדניאל אמר כך? הרי לכאורה, אם אותו רשע לא מגיע לו כזה שכר, למה דניאל מגלה לו? למה דניאל מגלה? אומר המדרש תנחומה, דניאל גילה את זה לטובת עם ישראל, היות ועם ישראל שהגלה אותם נבוכדנצר לבבל, היו עניים וערומים, כך אומר המדרש. לא היה להם בגד ללבוש, לא היה להם מה לאכול. אמר, אני לא מרחם עליו על הרשע הזה. למה? הרשע הזה נבוכדנצר לא יחזיק מעמד במצווה הזו של מצוות הצדקה, כמו שבאמת היה לבסוף. אבל עם ישראל יחזיקו במצווה, לכל הפחות יהיה להם מה לאכול במשך שנה שלמה. זה הטעם למה דניאל אמר. זאת אומרת, הטעם שדניאל אמר וחתך בצדקה פירוק, זה לא היה בשביל נבוכדנצר, אלא זה היה בשביל עם ישראל שיהיה להם מה לאכול. באמת נבוכדנצר שמע, פתח את כל האוצרות שלו, ועם ישראל במשך שנה שלמה, 12 חודש, היו אוכלים, שותים, באים, שמחים, לא היה חסר להם דבר. גם הירושלמי אומר במסכת סוטה, פרק ג' הלכת ד', הירושלמי אומר שיש לך אחד שמחזיק לו אבון למשך שנה.
יש לך אחד שמחזיק לו אהבון למשך שנתיים, ויש לך אחד שהקדוש ברוך הוא מחזיק לו את אהבון למשך 3 שנים. מי הקדוש ברוך הוא החזיק לו את אהבון למשך שנה? נבוכד נצר, בשביל י"ב חודש שפרנס את עם ישראל, אף על פי שהיה מגיע לעונש מיד, המתין לו הקדוש ברוך הוא. כל זמן שאתה מחזיק ונותן צדקה, הקדוש ברוך הוא נותן לך שכר מושלם, נותן לך שפע מושלם. כבר המקובלים כתבו שהצדקה היא נקראת באטבש בדיוק אותו דבר. למה? הצדי במה היא מתחלפת באותיות אטבש? באות ה', אטבש, גר, דק, הצ. ה' מתחלף עם צדי. בואו נמשיך. אחרי הצדי מה יש לנו? דלת. הדלת במה מתחלף? אטבש, גר, דק. אז נמצא שהצדקה באטבש, צדי, דלת וקוף ה', אם תהפוך אותם, זה גם יהיה צדקה באטבש. לא רק הבנתנו איך שהוא הולך וחוזר, גם במילה עצמה צדקה באותיות מתחלפות של אטבש גר דק, הץ, הדלת מתחלפת עם הקוף, והקוף מתחלף עם הדלת, ההי מתחלף עם הצדי, והצדי מתחלף עם ההי, זה כל כך נפלא. אחרי 12 חודש, שהוא מחזיק את עם ישראל ונותן להם לאכול, הוא נשם לרווחה, שומע קולות מחוץ לבית, יוצא מחוץ לארמון, ואומר, של מי כל האוצרות האלה? שלי! שלי כל ארמון המלוכה, שלי! של מי כל הכיסא המלכות, שלי! וכי אם עכשיו הוציא את כל הממון הזה עכשיו על העניים, איך אבנה עוד? איך אבנה מגדלים ובניינים? אמר, מה זה כולם? מה זה כל הקולות שאני שומע? אמרו לו, זה העניים שאתה פתחת. אמר להם, לא, לא יאכלו על החשבוני. ישר עשה להם קיצוצים. באותו היום עשה להם קיצוצים, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, היום תהפך להיות בהמה. נהפך להיות נבוכדנצר. הרשע נהפך להיות כמו חיית השדה למשך 7 שנים. נמצא, אומר המדרש בפרשת משפטים, שגם נבוכדנצר, גם שהוא רשע, מה החזיק לו למשך שנה? מצוות הצדקה. מי השני שהחזיק לו, אומר הירושלמי, במשך 2? אמנון. ידוע מעשה עם אמנון ותמר. ואבשלום הרי רצה להרוג אותו, על מה שהוא לקח את אחותו. היה מעשה של האזנות. ואף על פי כן אומר הירושלמי, תורתו של אמנון החזיקה לו למשך 2. אף על פי שגילו עריות, הקדוש ברוך הוא אומר יארג ואל יעבור, פסחים כ"ה עמוד ב', אף על פי כן, היות והוא למד תורה, אפילו שגילה עריות, ומעשה נורא והיום, כמו שאומר הנביא, בכל זאת המתין לו הקדוש ברוך הוא משך 2. מי השלישי שהחזיק לו 3 שנים? אומר הירושלמי בסוטה פרק ג', אחאב הוא השלישי. אחרי הסיפור שהיה עם נבות בכרם ישראל, והרמב״ם העריך בזה, שהרמב״ם כותב שמפה יראה אדם כמה גודל החמדה, כמה איסור החמדה להתרחק ממנה, מה חסר לו? כולה רוצה מהגינת ירק, חסר לך בדיוק לטעת גינת ירק, יש לך שם ים של דונמים. לא, זה מול הבית, מול הפתח, זה אני רוצה. הרמב״ם בתחילת הלכות גזלה בפרק ראשון. אומר הירושלמי, החזיק לו הקדוש ברוך הוא במקום להרוג אותו מיד. מהסיפור הזה של נבות הישראלי, שהוציאו אותו למשפט והרגו אותו על ידי עדים סתם, אף על פי שלא היה חייב מיתה. בכל זאת, המתין הקדוש ברוך הוא לאחאב למשך 3 שנים. למה? איזה זכות היה לאחאב שהקדוש ברוך הוא המתין לו 3 שנים? אומר הירושלמי בסוטה פרק ג', המתין לו הקדוש ברוך הוא 3 שנים לאחאב היות והיה עוסק במצוות. איזה מצוות? הירושלמי לא כותב. אני אגיד לכם אבל איזה מצווה. הגמרא בסנהדרין בדף קוף בית עמוד בית, בבבלי. הגמרא אומרת שמה, בואו ראה לאחאב שהיה וטרן בממונו, שקול היה. חצי מצוות, חצי עבירות. שואלת הגמרא, אחאב? שאתה והחטית הרבים, אתה אומר עליו, חצי עבירות, חצי מצוות? הלא אשתו מרשעת איזבל, מה הייתה עושה? שוקלת כל יום משקלות זהב לעבודה זרה. שקלי זהב, כיכרות זהב. אז איך אתה אומר שאחאב הוא חציו עבירות, חציו מצוות? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, בדף קוף ב' עמוד ב', בשליש האחרון בעמוד. אומרת הגמרא, נכון שהוא היה חציו מצוות וחציו עבירות. אתה אומר, הוא היה שוקל?
אשתו הייתה שוקלת, אז מה תגיד, אשתו זה לא קשור אליו? כל מה שקנתה אישה קנה בעלה. וחוץ מזה אשתו כגופו. גם העבירות של האישה זה גם קשור לבעל, זה לא צחוק. עונה הגמרא, בכל יום הייתה שוקלת שקלי זהב לעבודת כוכבים, ואתה אמרת שקול היה, מתרצת לגמרא, אלא אחאב התרן בממונו היה, ומתוך שאינה תלמידי החכמים מנכסיו, כיפרו לו מחצה. איזה תלמיד חכם הוא היה נהנה מהנכסים שלו? אומרת הגמרא בחולין, דף דלת עמוד ב' למטה, שיהושפט מלך יהודה, הוא היה צדיק. גמרא מעריכה לה במסכת מכות בדף כ"ג, בכתובות כ"ג עמוד ב' למטה, כמה יהושפט היה צדיק. היות ונהנה תלמידי חכמים מנכסיו, מי אחאב? היית ותרן בממון, בנוסף לזה חיבת התלמידי חכמים, המתין לו הקדוש ברוך הוא 3 שנים. נמצא שכשהירושלמי אומר שהוא עסק במצוות, איזה מצווה זה היה? מצוות הצדקה, מצוות הנתינה. אני שאלתי, כשלמדתי את הירושלמי הזה לפני כמה שנים, שאלתי את עצמי שאלה יפה. לכאורה, נבוכדנצר עושה צדקה, מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? ממתין לו שנה. אחאב עושה צדקה, ממתין לו הקדוש ברוך הוא 3 שנים. אז התירוץ הפשוט, ביום שנבוכדנצר הפסיק לתת, אז הוא קיבל את העונש, אבל אחאב המשיך לתת 3 שנים, אז כל השנים שהוא נתן, הקדוש ברוך הוא ויתר לו. אבל אפשר להגיד תירוץ אחר, רעיון אחר. החשבון עם גוי והחשבון עם יהודי, זה חשבונות אחרים. חשבון עם גוי, הקדוש ברוך הוא עשה לו. אתה הפסקת היום, היום תקבל את העונש שלך. כי לא שייך מצוות תשובה אצל גוי, כך כתוב בתנחום הפרשה תאזינו. אבל אצל אחאב, הוא עדיין היה ממשיך לתת. עדיין היה ממשיך לתת. והקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת בשבת קמ"ט עמוד ב', איזה מהלכים עשה שם בעולם העליון? אמר לו שם לרוחו של נבות, צא ממחיצתי. כך אומרת הגמרא בשבת קמ"ט עמוד ב'. אמר לו, צא ממחיצתי, למה? כי רוחו של נבות לא הייתה רגועה כל זמן שלא קיבל אחאב את הנקמה על זה שהרגו אותו. אז לכן אפשר להגיד שזה עוד חילוק בין אחאב לבין נבוכדנצר. על כל פנים למדנו שגם אחאב המתין לו הקדוש ברוך הוא 3 שנים בשביל שהיה ותרן בממונו. גם נבוכדנצר הקדוש ברוך הוא המתין לו שנה בזכות שהיה מפרנס טענים. החרבת את בית המקדש? אף על פי כן. בואו ראה מפה מה גודל מצוות נתינת הצדקה כשגוי נותן. מה כשישראל נותן? מה כשישראל נותן לתלמידי חכמים? וזה היה עוד מעלה שהיה באחאב. שייתכן שאצל נבוכדנצר הוא פרנס את כולם, עניים. לא היה לו עניין דווקא בתלמידי חכמים, אבל אצל אחאב הוא גם פרנס אהנה תלמידי חכמים מנכסיו. עכשיו כבר יש לנו אפיק חדש. אחרי שאמרנו את כל הדברים האלה, עכשיו נבין מעט מה הסוד עכשיו של נתינת השקלים בדיוק לפני פורים. הרי הרמב״ם כותב בספר ביד החזקה בהלכות מגילה בפרק ב' הלכה י' ז', הרמב״ם אומר שמטבע היום של פורים זה לא המשלוח מנות, זה לא הסעודה שאנחנו אוכלים, אף על פי שמצווה, יש לנו מגילה להעביר גלולים מן הארץ ראשי תיבות, יש לנו משלוח מנות, יש לנו סעודת פורים, יש לנו מתנות לאביונים. כותב הרמב״ם, מוטב לאדם להרבות במתנות לאביונים מלהרבות בסעודתו. כלומר, יותר טוב מאשר שתרבה בסעודה שלך ובמשלוח מנות, בזה שאתה נותן מתנות לאביונים, מתנות לאביונים יותר חשוב. שמת אומר, הרמב״ם כך מפרש. בואו נראה עוד פירוש. רבנו דוד בן רבי לוי מנרבונה, מגדולי רבותינו הראשונים בספר המכתם, בתענית כ"ט עמוד א', כותב על דברי הגמרא משנכנס אדר מרבים בשמחה. הגמרא אמרה איך מרבים? הגמרא לא שאלה איך ידם הם מרבים. אז איך באמת מרבים? כותב בספר המכתם, ההרבות בשמחה האמור משנכנס אדר, כלומר, מה שהגמרא אמרה שצריך משנכנס אדר מרבים בשמחה, אתה יודע איך? לא נאמר במאכלות ובמשתאות. היום נאכל רבע כבש. מחר נאכל תחולים חריפים, עם של עגל. מחרותיים, קיצור, כל יום עד שיבוא פורים, ואז נוציא, אני יודע מה כבר. כבד אווז נצלה שמה. לא, זה לא הפירוש. אומר ספר המכתם, אבל לב העניים והאביונים הוא בכללה כל שמחת מצווה. כתוב בספר המכתם 2 דברים איך שמחים בחודש אדר. האחד, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, בשביל שנגיע למטבע היום של פורים, של מידת הנתינה של כל הפושט הנותנים לו,
אנחנו צריכים מראש חודש כל פעם לתת. באלף אדר, בית אדר, גימל אדר, כל יום לתת יותר, כל יום לתת יותר. עד שיבוא יום פורים, נפתח את כל הכיס, וכל אחד שירצה ניתן לו. ומוסיף ספר המכתם. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, מה הפירוש? על ידי שאנחנו מרבים בשמחה של מצווה. הרי אמרנו עכשיו שהצדקה, מה עושה? אפילו אדם בעל חטאים כמו נבוכדנצר, כמו אחאב, הצדקה מועילה לו. מה עכשיו הולכים לעשות בפורים? לבוא ולמחות את זרעו של עמלק. לבוא ולמחות את זרעו של המן. מי זה המן? מי זה עמלק? זה יצר הרע. כך כותב הזוהר הקדוש בתיקוני זוהר חדש, בתיקונים בזוהר חדש. דף קוף למד א', שהיצר הרע הוא השטן, הוא עמלק. מלבד מה שכתוב בגמרא במסכת בבא בתרא דף ט"ז עמוד א', הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. מוסיף הזוהר הקדוש, הוא עמלק, הוא הפלישתי, הוא השטן, הוא הכל, הוא. ורבנו הריקנטי עליו השלום מסביר למה היצר הרע פעם בפרשת בראשית, למה פעם קוראים לו שטן, למה פעם קוראים לו יצר הרע, למה פעם קוראים לו מלאך המוות. מסביר הריקנטי בפרשת בראשית, מסביר למה פעם הוא כך, פעם הוא כך, כי כל פעם הוא בא לך למטרה אחרת. פעם כשהוא בא אחד, פעם אחת הוא בא להכשיל את האדם לעבירה, פעם אחת הוא בא להגיד עליו זה משלנו, פעם אחת הוא בא להגיד עליו, להעיד עליו למעלה בבית דין של מעלה שהוא עשה את העוון. פעם אחת הוא בא אצלו ליטול את נשמתו. אז כל פעם הוא נקרא בשם אחר לפי עניינו. כך מסביר הריקנטי. לפי הדברים האמורים, נבין את הסוד עכשיו של מצוות השקלים. למה אנחנו קוראים בשבת פרשת שקלים לפני פורים? מה הסוד הזה של פרשת שקלים? כי בפרשת שקלים אנחנו לומדים על זה יתנו, על העניין של הנתינה. כשאדם נותן, הוא מכניע את היצר הרע. הוא מכניע את העמלק, הוא יודע שהכל לא שלו, כי משלך הכל מידך נתנו לך. אומרת הגמרא ביומה, בדף למד ח', אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה. אדם מתעצבן, מה קרה? הוא פתח עסק מולי. אני הייתי פה עד היום 20 שנה פה, היה לי פה עסק. פתאום הוא בא פתח אולם, הוא בא פתח עסק לידי, בדיוק אותו עסק. סיפר לי, אחד מהחברים שבא אלינו לשיעור, יש לו חנות של חשמל, חנות של חשמל. אומר, תראה, אני יותר מ-20 שנה נמצא פה. אומר, בא מישהו, ראה את הכמויות של האנשים באזור התעשייה שבאים, אמר, זה המקום לבוא ולפתוח. לא פחות ולא יותר. פתח מולי. אומר, מה אתה חושב, כבוד הרב, מה עשיתי? באתי אליו ואמרתי לו, שלום, שיהיה לך בהצלחה, אדוני. אתה רוצה, אני אגיד לך מאיזה ספקים אני מביא? סיפור אמיתי, בין ימינו, אני אומר לכם. בעל המעשה סיפר לי. וזה אדם פשוט. אומר, כבוד הרב, מה אתה חושב? לי יש ברכה ולא יש ברכה. אומר, מה היה עוזר שהייתי אומר לו רוח מנהון? וכי היה עוזר? לא היה עוזר. רק היינו שונים אחד את השני, הייתי אוכל את הלב שלי, שערות לבנות. היום אנשים רוצים לאכול כל מיני דברים שהם נוגדני חמצון להטת הזקנה. עצבים, הצער שיש לאדם, זה לא מעט לו את הזקנה, זה מזרז לו את הזקנה. אומר, מה עשיתי? במקום לבוא ולהגיד לו, לך מפה, מה אמרתי לו? בכבוד, אני אגיד לך בדיוק מאיזה ספקים אני לוקח. הוא השתגע, הוא לא האמין. אמרתי לו, כן חביבי, אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה. הכל משלך ומידך נתנו לך. הכל מיד השם עלי השכיל. כל החוכמה, כל השפע שיש לאדם, הכל ממנו יתברך שמו. לפי זה מובן, למה אנחנו קוראים במצוות פרשת שקלים עכשיו? בשביל שאנחנו נתקן ונמעיט ונעשה את כל הדבר הזה, בשביל שאנחנו על ידי הצדקה ועל ידי הנתינה של השקלים, על ידי זה אנחנו מוחים את עמלק. כשאנחנו נגיע למצוות מתנות לאביונים בשלמות, זה רק על ידי ההכנה שאנחנו נותנים. כותב אור החיים הקדוש בפרשת קדושים על מצוות לא תעשוק את רעך. כותב רבנו אור החיים הקדוש שם הדבר פלא בפרק י"ט, פסוק י' ג' אומר, הרי בני התורה בדרך כלל אין להם פרנסה מעצמם בעולם הזה. ולמה? אומר רבנו הארי, כי אין העולם יכול לסבול רוב הטובה אשר תינתן בשביל הצדיקים. אם הצדיקים הם יהיו המשפיעים, שהם יהיו העשירים, אז הקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם כזה שפע עצום, שהעולם לא יוכל לסבול את השפע הזה.
אומר רבנו ארי, מה עשה הקדוש ברוך הוא? העביר את זה על ידי מי? על ידי האנשים הבינוניים. שהאנשים הבינוניים, הכוונה בינוניים ביראת שמיים, הם באים ונותנים למי? לתלמידי חכמים. אומר האור החיים הקדוש, תשמעו טוב מה שהוא אומר. הלמדת שאין העשירים אלא מרזב אשר הוכן להסתפקות הצורך לצדיקים. אומר, אתה יודע, העשיר שהוא נותן, מה הוא נחשב, אומר האור החיים הקדוש? מרזב. בעצם, יש לי פה עכשיו גשר בין העשיר לבין התלמיד חכם לבוא ולהעביר לו. העשיר נקרא מרזב של נתינה. אומר, ואם הוא לא נותן, תשמעו דבר פלא. וציווה השם לבעל יעשוק האדם את רעו, שהוא הצדיק. איפה למדנו שהצדיקים נקראו רעים שנאמר? למעני ורעי, למעני ורעי, למען החי ורעי. מי זה החי ורעי? זה הצדיקים. אומר האור החיים הקדוש, מסיים האור החיים הקדוש בשלוש מילים, וזה עושק מפורסם. אומר האור החיים הקדוש, לא תעשוק את רעיך. אם האדם יש לו שפע מעשרות והוא לא נותן אותם, הוא לא מביא, הוא חושב שהוא שומר את זה בכיס שלו, אומר לו בורא העולם, דע לך שזה עושק, אתה עושק כי זה לא שלך בכלל. זה שייך למי? לבורא העולם. בורא העולם רוצה שאתה תעביר את זה לתלמידי חכמים, רק אתה משאיר את זה אצלך, וזה עושק מפורסם. זה עוד היה בימיו של האור החיים הקדוש. לפי זה מובן. באחד באדר משקמיעין על השקלים, חודש אדר למדנו ברמב״ם עכשיו שזה נתינה. ספר המכתם כותב בפורים זה מטבע היום, זה נתינה, כותב הרמב״ם. ספר המכתם אומר שכל חודש אדר זה מטבע של נתינה. בזמן המקדש היו משמיעים על השקלים, למה? בשביל להביא תרומה חדשה, שמשם היו מביאים את הקורבן התמיד. ועוד דברים, כמו שכותב החינוך במצווה קופהי. אותה נתינה שהיו מרבים ונותנים, כותבת הגמרא במגילה בדף כפתת ובראש ענד אף זין, זה היה בשביל התרומה החדשה. כלומר, כל העניין עכשיו של מצוות מחצית השקל זה בשביל הנתינה. נמצא שהמתנות לאביון, המחצית השקל שאנחנו נותנים, פרשת שקלים שאנחנו קוראים, זה לעורר אותנו בשביל להרבות במתנות שאנחנו נותנים, ועל ידי זה אנחנו מכניעים את השטן. למה? כמו שאומר הירושלמי, יש לזה גם בגמרא בשבת, בבבלי, בדף קוף נון ועמוד ב', גם בירושלמי בסוף מסכת פאה, בדף האחרון, שהירושלמי אומר, זה גם בשקלים מובא, שאותו חכם, כמדומה רבי חנינה, הלך ברחוב בלילה, הלך להתעסק במצוות הצדקה, רואה שמה אותו שר של הרוחות, אומר לו, כבוד הרב, מה אתה עושה פה? לילה זה זמן שליטת המזיקין. אמר לו, כן, לילה זה זמן של שליטת המזיקין, אבל אני הולך לתת צדקה. הוא שמע צדקה, תפס את הרגליים ברח. רבי חכם עובדיה הביא בשו"ת יביע עומר את הירושלמי הזה, והרב חידה וכולם הביאו שמפה יש ראייה, שכשנותנים, מבקשים מהאדם צדקה בלילה, גם ייתן. לא יגיד, אני הולך לפי הקבלה, אני לא נותן צדקה. אלא פה רואים כמה מעלה של האדם בזמן שהוא נותן את הצדקה. עוד אומר המדרש, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, כשאני מת, משה רבנו, איני נזכר, איך יזכרו אותי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, כשם שאתה עכשיו עומד וזוקף את ראשם בפרשת שקלים, כך בכל שנה ושנה, שישראל מזכירים שקליהם לפניי, כאילו אתה שם וזוקף את ראשם. צאו ולמד, צאו את ראש, לא נאמר כאן, אלא כי תישא את ראש בני ישראל. מה זה כי תישא את ראש בני ישראל? רבותיי, אומרים תוספות על התורה, באדר זקנים, בשם המדרש, שכאשר השבת קודש הזה, אנחנו בעזרת השם קוראים בפרשת שקלים, מה קורה באותו הזמן? עם ישראל מתעלה. איך? על ידי שמשה רבנו, כביכול יוצא מקברו, ונהיה חי לפנינו, על ידי שאנחנו קוראים בפרשת שקלים, מתעורר משה רבנו להרמת ראשו. לכן, כי תישא, במה תרום קרנם של ישראל? בכי תישא, כשמשה רבנו בא, ממילא יש לנו ברכה, ממילא יש לנו שפע. לפי זה נבין מה שכתוב בגמרא במסכת מגילה. גמרא אומרת במסכת מגילה, שמרדכי היהודי שמע את כל הגזרה הזאת, מה הוא עשה? קיבץ את כל התינוקות של בית רבן, 22 אלף תלמידים במדרש מביא. בגמרא לא מוזכר המספר, בגמרא במגילת דף ט"ז, אבל המדרש רבה באסתר כותב שהיו 22 אלף תינוקות של בית רבן לומדים אצלו תורה.
באותו הזמן, כשהוא שמע על הגזירה, אומר המדרש, עורר שם פמליה של מעלה. אליהו הנביא רץ אליו. אמר לו, מרדכי, שמעת את הסיפור? אמר לו, מרדכי יהודי, מה קרה? אמר לו, תשמע, המן הרשע כתב לאבד, להשמיד. אמר לו, מה? להשמיד? איך כתוב שם? בדם, בתית. אמר, לא בדם, לאבדם, לא בדם. אמר לו, טוב, הלך משה רבנו, בן עמרם, בן עמרם, הלכתי לאברהם, ליצחק, ליעקב, לא עזר, הלך למשה רבנו, אמר לו, משה, תראה, אני אעמוד בתפילה למעלה. מרדכי התפלל למטה. למה? מרדכי הוא דוגמת משה רבנו. והיות ומשה רבנו עומד בתפילה לעם ישראל, איפה? פה, בפרשה שלנו. שכל הפרשה שלנו מצוות שקלים לפני חטא העגל, כמו שאומר בעל ההפלאה בפנים יפות, זה בא לחפר על אבון העגל. ואבון העגל מי חיפר אותו? השקלים, על ידי, כמו שאמרנו עכשיו, שמשה רבנו מתחיה על ידי מצוות השקלים. כך גם כן, בנס פורים, היה הדבר הזה על ידי מרדכי היהודי. אז מה הסוד של זה? כותב ההפלאה דבר נפלא מאוד. אומר רבנו פנחס הלוי, אומר, למה נותנים מחצית השקל? על שייך הקדוש מביא בשם רבי שלמה אלקבץ, אני חצי, אתה חצי, כידוע. אבל בעל ההפלאה אומר דבר נפלא. הוא אומר שני רעיונות. רעיון ראשון הוא אומר, הגמרא אומרת בקידושין בדף מ עמוד ב, סוף פרק ראשון, לעולם יראה האדם את עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. אם עשית מצווה אחת, אז הכרעת את שלך ואת של כל העולם. אם חס ושלום עשה עבירה, גם הכריע את הכף לחובה. אומר בעל ההפלאה, לכן מה עושים? מצוות מחצית השקל. למה? להגיד לך מחצית השקל, שקל מלשון משקל. שכל מה שאנחנו עושים יראה האדם את עצמו כאילו הוא חייב, כאילו הוא זכאי. חצי חצי. אם תראה את כולך חייב, לא תוכל להתקדם. למה? תגיד, אני כבר בן כה נמצא שם למטה, מה יעזור לי? כמו שהרמב"ם מסביר בפירוש המשנה, למה אין אדם משים עצמו רשע? אדם שאומר על עצמו, אני רשע? אני לא בסדר? אני, יש לו, איך אומרים, מודעות עצמית נמוכה. השם ישמור, זה כבר פתרון שלו ישר מסכן. מאידך, אדם שיגיד על עצמו, אני מלא מצוות כמו רימון, אני מלא בתורה, מלא ביראת שמיים, הוא גם לא יתקדם. יראה עצמו כאילו זכאי, כאילו חייב, מחצית השקל מלשון משקל למעלה בעולם העליון. פירוש שני אומר, אומר הרב, הרי המחילתא אומרת שכשרבי יהודה הנשיא ראה את התלמידים שלו מתנמנמים בבית המדרש, מה הוא אמר להם? אתם יודעים, הייתה אישה אחת במצרים שהולידה 600 אלף איש. כולם התפלו. כבוד הרב, מה זה החידה הזו? אישה אחת הולידה 600 אלף איש, 60 ריבו? אמר להם כן. מי זה כבוד הרב? לא שמענו על זה. אמר להם, זאת יוכבד שהולידה את משה רבנו ששקול כנגד כל עם ישראל. אומר בעל ההפלאה, כשמשה רבנו יורד מההגה, יורד מההר, מה הוא רואה? הוא רואה את עם ישראל, איך שהם חוטאים בעגל. נכון? עיקר החטא היה על ידי הערב רב, כמו שאומר הזוהר בכתיסה קופצדי א', כמו שאומר הזוהר הקדוש בפרשת פנחס בדף רשת למד זין, דומה לזה יש בזוהר פרשת משפטים בדף קוף י' ג', דומה לזה בתיקוני זוהר בדף קוף ממה, ועוד. נכון? עיקר החטא היה על ידי הערב רב. אבל סוף סוף גם עם ישראל חטא, אמנם במחשבה כמו שאומר הלשם, אבל הם חטאו. אומר לך, אומר בעל ההפלאה, הלו, כל דבר, מה אמר הקדוש ברוך הוא? תקדימו את פרשת השקלים לעגל. מה זה השקלים? חצי. למה חצי? כי הקדוש ברוך הוא כשרואה את משה רבנו שהוא שקול כנגד כל עם ישראל, אז כל עם ישראל חטאו בעגל בצד אחד. ואילו משה רבנו ששקול כנגד עם זה החצי השני. מה אמר הקדוש ברוך הוא? תתנו מחצית השקל. למה חצי? כנגד החצי של... חצי חטא, חצי לא חטא. כי כל עם ישראל שקולים כנגד משה. משה זה חצי מעם ישראל. עם ישראל שקול כנגד כולו. לכן יש לנו את מצוות מחצית השקל. כך אומר בעל ההפלאה. אז לפי זה אמרתי, לפי זה מובן. למה ביום פור, למה בפרשת שקלים, אנחנו עכשיו קוראים על השקלים ומדברים על מצוות המחצית השקל שנותנים מחצית. למה? כמו שמשה רבנו בפעם הראשונה בא וסינגר על עם ישראל שלא חטא, כך גם בסיפור של המגילה, מרדכי לא חטא. הם נהנו מסעודתו של אותו רשע. הם השתחוו לצלם כדברי הגמרא במגילה בדף י"ב עמוד א'. הלא הוא עשה את עצמו אלוה. מגילה דף י"ט עמוד א', אמן. איך הכפרה? על העוון העבודה זרה, על העוון של הצלם,
שזה בעצם מזכיר את אבון העגל, באה הזכות של משה, באה הזכות של מרדכי שלא יכרע ולא ישתחווה. על האבון שנהנו מסעודתו של אותו רשע, אומר התרגום בפרק ראשון במגילת אסתר, משה, יהלום מרדכי הוא שר המשקים, כך כותב רשי במגילה י' ב' עמוד א' למטה, אומר התרגום, כל אותם ימים שהוא ממלצר בסעודה, לא בא אוכל לפיו, לא בא מים לפיו, באו מלאכי השרת ואמרו ביום השביעי כתוב למלך ביין, פרק א' פסוק י'. אומר שם בתרגום על הפסוק הזה, הזדעזע כיסא הכבוד, באו מלאכי השרת ואמרו, ריבון עלמא, תראה את מרדכי הצדיק כבר עכשיו, שישה ימים לא בא אוכל לפיו. ואדם שלא אוכל שבעה ימים, מת. אדם, לא, אדם שאומר, אני נשבע, או נודר, שלא אוכל ולא אשתה, שבוע ימים, מה עושים? בוא, מלכים אותו. כך אומרת הגמרא ביבמות, דף קוף חף א', למה? כי אין אדם שיכול להחזיק יותר משבעה ימים. תענית הפסקה אפשר, שישה ימים. אבל שבעה? אי אפשר שבעה ימים. אז אומר המדרש, רואים פה בתרגום, שמה עמד לעם ישראל? הזכות של מרדכי האחד שהוא לא השתחווה בצלם שתיים, לא רק זה שהוא לא אכל, לא שהוא לא נהנה, הוא גם לא אכל ולא שתה, היה בתענית בזמן שהוא ממלצר את הסעודה. אתם יכולים להבין מה זה? הזכות הזאת של מרדכי שהוא שקול כנגד משה, זה בחינת מחצית, הוא שקול כנגד כל העם ישראל, כמו משה, ששקול כנגד כל עם ישראל, גם מרדכי שקול כנגד כל עם ישראל, אז זה מחצה על מחצה. הירושלמי אומר בבבא בתרא, פרק א', הלכה ה', הירושלמי אומר, הלכה. אם עכשיו יש פה חצרות, חצרות, בשביל אם יש עכשיו עירובי חצרות, אז כל אחד באים אליו, הוא נותן חתיכה, נכון? נותן משהו בשביל להשתתף בעירוב. אם עכשיו אחד מהאנשים, אחד מהשכנים אומר, אני לא רוצה להשתתף, מה עושים? הוא מעכב על כל בני העיר, הוא מעכב על כל בני, על כל בני המבוי. אומרת הגמרא, נכנסים לבית שלו וקופים אותו ולוקחים לו חתיכה. למה? אומר הירושלמי, איך הרי מערבים בכל כוחו? הרי אם הוא לא מאמין בעירוב, אז אם הוא לא רוצה, איך אפשר, איך יכול להיות להשתתף בעירוב? אומר הירושלמי, לא שאינו רוצה לערב, אלא מנפש בישלה באה מערבה. היצר הרע שלו, הקמצנות, יצר הקמצנות, לא נותן לבוא ולהשתתף בעירוב. אבל באמת של זה, הוא כן רוצה להשתתף בעירוב. הנשמה האלוקית שבו, כן רוצה להשתתף בעירוב. בא הגאון הרב ששון מרדכי, עליו השלום, שדיברנו עליו וסיפרנו עליו בתחילת השיעור, והוא אומר עוד שני רעיונות יפים בדבר הזה. הוא אומר, המצווה הזאת של מחצית השקל, הרי בעצם מי חטא בה? מי חטא בה? רק הגברים. ואילו נשות ישראל לא חטאו, לכן קיבלו את ראש חודש. בעלי התוספות על התורה והראשונים העריכו בה. אז הוא אומר דבר נפלא מאוד. הרי האיש, בזמן שהוא לא נשוי, איך קוראים לו? פלגה דה גופה. אומר במצוות השמחצית בכפרה על עוון העגל, עם ישראל הוא גדר פלגה דה גופה. למה? כי נשים לא חטאו, ומחצית השקל באה לכפר על עוון העגל. לכן זה רק מחצית ולא שלם. כנגד מה שרק פלגה דה גופה חטאנו, לכן גם כן במצוות מחצית השקל גם כן כתוב דווקא כל העובר על הפקודים. מה זה כל העובר על הפקודים? אלו שעברו על פיקודי השם שחטאו בעגל, זה דווקא האנשים ולא הנשים. מעשה היה רבותיי עם הרב הקדוש רבי דוד מטולנה. הטולנה רוב, עליו השלום. היה איש קדוש, והסמל שלהם אתם יודעים מה זה. הסמל של כל המשפחות של הנכדים של בעל מאור עיניים, שזה צ'רנוביל, זה רחמסטריבקה, כל החסידויות האלה, קודם כל חסידות, יש לה משהו שהם משקיעים עליה. אלה על השמחה, אלה על אהבת ישראל, אלה אהבת השם. הספרדים משקיעים בהכל. אבל החסידות, כל אחד יש לה איזה משהו, קו שמנחה אותם. מה הקו שמנחה את החסידויות האלה של צ'רנוביל? טולנה, זה קו של הענבה. זה בעל הסמה, מאור עיניים ככה היה. מסופר על הרב הקדוש רבי דוד מטולנה, מעשה איתו היה שיום אחד קיבץ את תלמידה ואמר להם, דעו לכם, עם כל עם ישראל, כל החכמים, כל הרבנים, יבואו ביום אחד, בשעה מסוימת, ויגידו, עכשיו רבותיי, בעוד נגיד, עוד שבוע, ביום
חמישי, בשעה 2 בצהריים, כל בתפוצות, כולם ילבשו בגדי שבת. היום זה בקלות, אתה מודיע לכל העולם. בכמה דקות כל העולם יכול לדעת מה, מה אתה רוצה. כולם ילבשו בגדי שבת נעים, יצאו לרחובות, ויעשו קבלת פני משיח צדקנו. אומר רבי דוד מתולה, בטוחני שמשיח צדקנו לא יחזב את החפצים בו. שמעתם? אם, אומר רבי דוד מתולה, אם עכשיו כל עם ישראל יצאו לקבל את המשיח, וכולם בבגדי שבת, המשיח לא יחזב. אתם רוצים? אני בא. אומר רבי דוד מתולה, אבל מה נעשה? שעד שיבוא משיח צדקנו במהרה, זה לא יכול להיות. למה? כי כשיבוא הרב הזה ויגיד, שעה כזאת ושעה כזו, יום כזה ושעה כזו, יבוא הרב השני ויגיד, יום כזה ושעה כזה, נמצא שעם ישראל כולו לא יתאגד בשלמות. אומר רבי שלמה אלקבץ, זה הסוד של מחצית השקל. זה הטעם למה לך כנוס את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. להרבות באהבה, להרבות באחדות של עם ישראל. לכן תראו, מחצית, תהפכו את האותיות, מה יצא לנו? מחצתי. מחצתי ואני הרפא. מחצית אותיות מחצתי. למה מחצתי? הרי אני נותן. אתה נותן חצי, לעולם לא תוכל לתת שלם. וזה מה שאומר החינוך במצווה קופהי. משורשי המצווה, ככה הוא אומר, משורשי המצווה, למה נותנים את זה? שרצה הקדוש ברוך הוא לטובת כל ישראל ולזכותם, שיהיה יד כולם שווה בדבר הקורבנות הקריבים לפניו כל השנה בהתמדה. ושיהיו העשיר ועני כולם שווים במצווה אחת לפניו. להעלות זיכרון כולם על ידי המצווה שהם כלולים ביחד לטובה לפניו. ומה עוד? פה נרמז. מה אומר הפסוק? והיה לבני ישראל לזיכרון. והיה עוד ה' האחרונה. והיה לבני יוד. ישראל למד לזיכרון נון סופית. מה גימטריה? אמן. והיה לבני ישראל לזיכרון ספי תיבות גימטריה אמן. למה? שהשקלים שאנחנו קוראים בשבת הזאת פרשת שקלים, ואחר כך יבוא ערב פורים, יום תענית אסתר, וניתן גם מחצית השקל, זכר למחצית השקל, על ידי זה אנחנו מעוררים את הזכות הגדולה הזו של עם ישראל, של משה רבנו, כמו שאמרנו שהמדרש כותב, שאנחנו מחיים כביכול את משה רבנו בפרשה הזאת, לפי זה תראו כמה מעלה של פרשת שקלים שאנחנו קוראים אותה. זה לא כמו שאנחנו רק קוראים אותה, גם כשקוראים אותה לבד, בסדר הפרשיות של פרשת כי תישא היא גם מעלה, אבל עדיין זה לא קריאת התורה של, של, של ארבע פרשיות, עדיין זה לא העניין של פרשת שקלים עצמם. והפרשה מעוררת את הזמן, כאשר אנחנו נקרא השבת, אם ירצה השם, בפרשת שקלים, על ידי זה אנחנו מעוררים את הזכות של משה רבנו ראיה מאמנה. תראו כמה מעלה גדולה יש לפרשה הזו שאנחנו קוראים בפרשת שקלים. ועוד אומרים רבותינו המקובלים, שקל גימטריה נפש. שקל גימטריה נפש. האדם בעבודת השם צריך לראות תמיד, לבדוק איפה הנפש שלו. הוא בודק איפה הגוף. עליתי במשקל, לא עליתי במשקל. עושה דיאטה, הוא בודק, עושה ריצה, מראה משקולות, הולך, חוזר, בא, איך אני, בסדר? סימטרי, לא סימטרי. תגיד, ואיך אני בעבודת השם? איך אני בעבודת השם? כמה אני קרוב באמת לקדוש ברוך הוא? הזוהר הקדוש אומר בפרשת פיקודי, דף רש נון, עמוד א', אומר הזוהר הקדוש ששמה למעלה בשמיים יש כיתות כיתות של מלאכים. מלאכים מסוימים שהם אחראים על השפעת החסדים והטובות לעם ישראל. ואילו יש מלאכים שהם אחראים במקום להשפיע הטובות, חס ושלום, להשפיע רעות. אתה יודע מה מעורר את אותם המלאכים הרצים יצאו דחופים בדבר המלך? על פסוק הזה אומר הזוהר הקדוש. אומר הגאון מווילנה בספרו יעל אור, בביאורו לזוהר פיקודי דף רש נון, איך אנחנו מתאוהבים את השם יתברך פה בעולם הזה? איך רצים לבית הכנסת? איך רצת לשיעור תורה עכשיו? איך רצת? באת? הלכת בפננה או רצת? ויתרת עכשיו על איזה משהו? במקום עכשיו להיות בבית, במקום עכשיו להיות עם הילדים, במקום עכשיו האישה ויתרה. כל אחד ואחד הרי ויתר בשביל לבוא לשיעור תורה. אומר הגאון מווילנה ביעל אור, זוהר פיקודי רש נון,
איך שאדם רץ לקיים את המצווה, בריצה הזאת אתה גורם השפעה של טובה עליך ועל כלל ישראל. תראו כמה זה. אז זה הסוד של מחצית השקל. שקל זה גימטרי הנפש. הוא אומר, חצי מתאהבת נפשו, חציו להשם וחציו לכם. ועוד הוא אומר, לעולם, מה שנעשה, הרי מה זה כל מצווה? מצווה הרי אומר, התיקוני זוהר זה שם הוויה. כי בן וצדי באת בס זה יודקה. מה נשאר מהמצווה? ווקה. אומר הרב דבר ביתו, בכל מצווה ומצווה, כמה שנרצה לקיים אותה, עם דקדוקיה, עם כוונותיה, עם כל השלמות שבה. האם אנחנו יכולים להגיע לשלמות, להגיד, כן, קיימתי את המצווה הזו בשלמות? איך, מי יכול להגיד על עצמו? מי הוא מחזיקיתי ליבי? אבל מה? כאשר אני מקיים מחצית, אני מקיים את המצווה, כל הדקדוקים שאני אעשה, עם התפילות, עם ההכנות, זה מבחינת חצי. מי משלים לי את זה? הקדוש ברוך הוא משתבח שמו. הבא להתאר, אומרת הגמרא בשבת קוף דלת, יומה למדחת, הבא להתאר מן השמיים מסייעים אותו. אנחנו עושים חצי, ובורא עולם כביכול משלים את החצי. כמו שהבאנו את השלה הקדוש עם הנדבה על המשכן בפרשת תרומה. שהם נתנו את מה שהיה בכוחם לתת מעט זהב, לפי הרצון שלהם, ככה הקדוש ברוך הוא השלים להם את הנדבה. וככה זה בכל דבר ודבר בעבודת השם. כאשר אנחנו עושים משהו ואנחנו נותנים משהו, אז הקדוש ברוך הוא בא ומגביר ונותן ומשפיע. עוד הוא אומר שהסוד הזה של מצוות השקלים, על ידי שאנחנו קוראים בשבת הזו פרשת שקלים, ניצולים עם ישראל מעין הרע. אתם שומעים מה זה? אז גם תיקון לאבון העגל, גם בכוח השקלים, אומר הזוהר הקדוש בפרשת פיקודי דף רש חף ה', אנחנו מכניעים את עין הרע ולא זו בלבד, אלא מכניעים את כל הנגף. לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. לכן הזוהר שואל שם בפיקודי רש כפי עמוד ב', למה אצל דוד המלך ראינו שהיה שם דבר? איך פתאום נהיה דבר? איך נהיה מגפה? למה? כי לא עשו את מצוות המחצית השקל. כי לא נתנו את השקלים. כאשר אתה נותן את השקל, אתה מציל את עצמך ממיטה, אתה ניצול מעין הבישה, אתה מחיה כביכול את הבחינה של משה רבנו, כמו שראינו, אתה מתקן את עוון העגל, מתקן את עוון מכירת יוסף הצדיק על ידי פרשת השקלים גם כן, זה עוד נושא בפני עצמו, ולא זו בלבד, בפרשה הזו של פרשת שקלים מגיעים למידת הענווה והשפלות. למה? כותב הרב דבר ביתו, דבר עצום, עצום ונפלא. אומר הדבר ביתו, אומר כאשר אנחנו מקיימים את מצוות מחצית השקל, אז העניין הוא מה שרבותינו אומרים, מנדיעו זעיר, יהיו רב בזוהר הקדוש. כמו שלומדים את זה בפרשת חיי שרה. חיי שרה, 100 שנה, עד 100 אמר שנה, על 20 אמר שנה, אבל על 7 אמר שנים. מנדיעו זעיר, 7 הוא כבר בחינת רב, הוא מקבל הרבה. והקדוש ברוך הוא לא משרה את שכינתו, אלא בלב נשבר ונתקה אלוהים לא תבזה. איך אומר הקוצקר? אין דבר יותר שלם מלב שבור. אדם מסכן, לא הולך לו בזיווג שלו. לא הולך לו בזיווג הראשון, התחתן, התגרש, לא הולך לו בזיווג השני, לא הולך לו בהבאת הילדים, לא הולך לו בשלום בית, לא הולך לו בהתקדמות בעבודת השם, שזה העיקר. זה העיקר העיקרים, הפרנסה, הזיווג, הכל זה, איך אומרים, זה סיוע, אבל העיקר העיקרים זה עבודת השם. לא הולך לך, אומר הדבר ביתו, דע לך, זה הסוד של מחצית השקל, אתה לב נשבר, אתה נותן חצי. כשאתה נותן חצי, אומרת הגמרא בסוטה דף, חיפש הקדוש ברוך הוא כל הקורבנות חיזר אחריהם. בסוף מה ראה? אתה יודע מה הקורבן הכי גדול? היטיבה ברצונך הציון, תבנה חומות ירושלים, אומר הזוהר הקדוש. אומרת הגמרא בסוטה דף, היטיבה ברצונך הציון, הקדוש ברוך הוא חיזר על כל הקורבנות, ולא מצא כלום אלא אך ורק כמו לב נשבר של יהודי. כי אין דבר יותר שלם מלב נשבור. למה? כי כשאדם מגיע לבחינה הזו של לב נשבר ונתקה, אז הוא מגיע לבחינת לנקודת הענווה שביהודי. הנקודת הענווה, הגמרא אומרת בחגיגת דפתת, למה עשה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל עניים? חיזר הקדוש ברוך הוא אחר כל מתנות טובות. לא מצא לתת להם אלא רק עניות. למה? שאדם שחסר לו, הוא תולה את ביטחונו בהשם יתברך. אבל, בנוסף לכל זה הוא מוסיף דבר עצום על פי דברי רבנו הארי. רבנו הארי הקדוש אומר על הפסוק ולרשע, אמר אלוהים מה לך לספר חוקיי. אומר הארי הקדוש, איפה הרב? הגיע? אני חשבתי שאני בסדר. אומר רבנו הארי הקדוש, כל מצווה שאדם בא לעשות אותה, ואנחנו עושים מצוות, מתפללים, לומדים, נותנים צדקות,
שומרים את העיניים, כל מצווה שאדם עושה, תדעו לכם, שאומר בנו ארי סוד גדול בדבר הזה. אני הבאתי את זה בכוונה איתי, להקריא לכם בפנים. יש אותו גם בשער הפסוקים, גם בספר הליקוטים, בכמה וכמה מקומות הוא כותב על זה. גם על התורה, גם בתהילים, גם בזכריה. תראו, זה נורא נוראות מה שהוא כותב. האמת שמה שהוא כותב פה זה ראוי להקדיש על זה שיעור שלם בפני עצמו, אבל עכשיו נגיד אותו רק ב... איך אומרים? כחוטא על הגחלים. תראו מה הוא כותב. ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי ותישא בריתי על פיך? תשמעו, דע, כי כל המעשים טובים שהאדם עושה בעודו רשע, או התורה שלומד. אדם אומר, אני עכשיו לומד תורה. תשמע, עשה עוונות, לא חיפר עליהם. עדיין הוא נמצא בתוך הסתרה האחרה שלו, פוסח על שתי הסעיפים. מצד אחד, אומרים לו, בוא יש שיעור תורה, הוא לומד תורה, הוא מתפלל, הוא מתחזק. מצד שני, הולך חתונות מעורבות, הולך כל מיני מקומות, כל מיני דברים שהם לא רצויים, לא עכשיו נחביר במילים. גם עושה מצוות, גם לומד תורה, ומצד שני גם עושה רשע. איפה הולך כל התורה והמצוות שלו? אומר רבנו הארי, אין צריך לומר שאינו נותן כוח בקדושה, אלא עד רבא מוסיף כוח בקלי, ועליו נאמר, ולרשע אמר אלוהים עליך לספר חוקי. ברוך הבא. יחיד אל דגול מרווה, ויברך לגברה רבה, אשר את נפשי אהבה, באהבה, באהבה וברוב חיבה. כן, כן, מקדמים בברכה את כבוד מורנו ורבנו, מקים עולה של תורה, הגאון הרב החידה, שאנחנו נהנים מהספרים שלו כבר עשרות של יותר מ-15 שנה, שבת מלכתה, ברכות, ברכת יוסף, כל הסט של הספרים, הכל בצורה יפה, בצורה ברורה, בן פורת יוסף, שקדוש ברוך הוא יזכה אותו, להמשיך זכות את הרבים, באריכות ימים ושנים, ועלה הזיווג יפה יפה, קדושה וטהרה, נזכה לראות נחת הקדושה, זה מה שלמדנו בסוד הזה של המחצית השקל, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. בכבוד.